היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. העליתי לכאן לפני כמה ימים את הגימיק החדש לציפורניים, ג'ל עכביש. וואו, כמה הודעות קיבלתי. באותו בוקר שהעליתי את זה, ישר פרצתי בשידור חי לאינסטגרם ולפייסבוק והייתי חייבת להסביר, כי ההודעות חלקן היו אפילו עזויות. מסתבר שזה לא מובן שאני אומרת סקירה וחוות דעת ראשונית. זאת אומרת שאני רוצה שאתם תחוו איתי את המוצר, ביחד איתי. לא להכין מוצר ולהראות לכם, וואי, איזה יופי בנות, פשוט תענוג לעבוד עם זה. תראו איזה יופי זה עושה, ולשכנע אתכם באיזושהי דרך לקנות את המוצר, לרוץ ולקנות איתו, לקנות אותו. זאת לא אני, אני אגיד לכם תמיד את האמת. אם אני מרגישה פחות נעים לעבוד איתו, פחות התחברתי, הוא לא הולך בקלות, צריך ללמוד לעבוד איתו, אני אגיד כל דבר. ולכן פרצתי בשידור חי והתחלתי להסביר את זה, ואני חושבת שמן הראוי שאני אסביר גם כאן. ההתנסות והחוויה הראשונית שלי במוצר שאני מקבלת, מאוד חשוב לי, אם אני פחות מתחברת, להראות לכם את ההרגשה, לתת לכם דרך המסך את ההרגשה. תשאלו למה, כי אם יש מישהי שהיא נאבקת בתחום, ואומנם ג'ל עכביש לא עולה הרבה, 15 שקלים, אבל אולי בשבילנו זה לא הרבה ובשביל מישהי זה המון, ובמקום שהיא תשקיע במוצר אחר, כי אתם יודעות כמה השולחן שלנו יקר, אני לא אבוא ואני אשכנע אותה לקנות משהו שהיא יכולה לוותר עליו, כי עוד חודש, חודשיים, הגימיק הזה במילא ישכב על השולחן ופחות נעבוד איתו. ולכן מאוד חשוב לי תמיד להגיד בדיוק מה אני מרגישה, כי אני באה מאותו כיסא, גם אני בונה ציפורניים, גם אני עובדת מול לקוחות. זה לא סותר. אני חייבת להגיד לכם שמאוד נהניתי לשחק עם הג'ל, היה לי מאוד כיף, כמו צעצוע חדש. אם הייתי בתחילת הדרך, אני חושבת שהייתי מקשטת איזה 50 טיפסים עם הג'ל הזה, כדי להראות ללקוחות איזה דברים יפים אפשר לעשות איתו. אבל מצד שני, מישהי שעובדת עם לקוחות כל היום, כל יום, אני אומרת לכם, אני עבדתי עם מגבונים, מרוב שהידיים שלי התלכלכו, השולחן התלכלך, זה הג'ל עכביש, תסתכלו, מרוב שעבדתי איתו, הוא ריק, רוקנתי את הקופסה מרוב משחקים, כי באמת נהניתי לעבוד איתו, אבל אתם תכף תראו בסרטון, שאני עובדת מול לקוחה, ואני מתעצבנת, כי זה מאוד מאוד לא פשוט לעבוד עם זה, וכשיושבת מולך לקוחה והיא משלמת לך כסף, אז לא נעים לך, גם הזמן הזה שזה גוזל לי, זה, אני לא יכולה לעבוד בצורה הזאת, אני אוהבת לתקתק עבודה ודברים רצים לי, וזה לא שאני צריכה להתאמן יותר, המוצר הזה גוזל זמן בעבודה איתו. הייתה אחת העוקבות שלי, אם אני לא טועה קוראים לה שרה, היי שרה, והיא רשמה לי, תראו איזה מלכלך זה, והיא רשמה לי, רחלי, אני אשלח לך קישור של מישהי שעובדת עם הג'ל הזה בחול, ותראי איזה יופי היא עובדת. עכשיו בואו, אני עורכת סרטונים כאן בערוץ כבר מעל 4 שנים. אני לפעמים משתמשת בתוכנה שאני מריצה את הסרטון מהר. למה? כי אם הראיתי איך אני מורחת, סתם דוגמה, מורחת לק על שתי ציפורניים, אני לא אתחיל להראות גם עוד 8, כי חבל לי על הזמן. עד שעורכים את הסרטון בבית, ועד שמעלים אותו ליוטיוב, זה מלא זמן. אז לפעמים, איפה שאפשר לקצר, אני פשוט מעבירה את זה במהירות. עכשיו, היא שלחה לי את הקישור, נכנסתי לקישור, ואתן רואות, את זה אני לא רוצה להראות. אני לא רוצה לעשות דבר כזה. פשוט מאוד, היא לקחה את המנקד שהיא השתמשה בו, איפה יש לי פה מנקד, הנה, היא לקחה את המנקד, היא לקחה, היא לא לקחה במנקד, עוד יותר גרוע, היא לקחה את זה במכחול, אני לא יודעת איך היא עשתה את זה במכחול, זה פשוט קטסטרופה לקחת ג'ל כזה במכחול רך, אבל היא לקחה עם המכחול והתחילה להרבב ככה, כמו שאני ראיתי לכם עם המנקד, אתן צריכות להרבב את הג'ל כדי שהוא יתפס ולהיפרד מהמסטיק הזה. והיא עשתה ככה, ופתאום אני רואה, זה תוכנה להילוך מהיר. היא עשתה את זה במהירות, כדי שהסרטון יצא פצצה, ושהיא תוציא את זה מיד, והיא תשים את זה על הציפון או על הטיפס, אני כבר לא זוכרת על מה היא עשתה. ותראו איזה יופי היא עובדת עם הג'ל.
אבל בואי תראי בסרטון איך את עושה ככה, ואיך את נפטרת מהג'ל הזה, וכמה זה מעצבן. וזה נורא נחמד שאת עושה את זה עם עצמך על טיפס, אבל מול לקוחה זה לא נחמד, כי לפעמים החוט הזה נמשך יותר מדי. ולפעמים גם כשאתן לוקחות את זה על המנקד, אתן לוקחות כמות גדולה מדי של חומר שאתן מרגישות רק בציפורן, ואז אתן שמות את הנקודה ודק, כאילו הכל נשפך והפסים נהיים אבים. אז את אומרת, אוקיי, אז בוא אני אוריד קצת מהחומר במנקד, אבל זה לא צבע, זה לא צבע ג'ל וזה לא צבע אקריל, את מנסה להוריד ועוד פעם הכל מסטיק. בקיצור, צריך לשלוט בזה, צריך סבלנות. מישהי בתחילת הדרך שיש לה את כל הזמן לשחק עם זה, גם מקצועית שיש לה לקוחות אני בקיצר, אני לא התחברתי, ואני אומרת את האמת, בחירה שלכן. ולכן כשאני מעלה סקירה וחוות דעת ראשונית, תמיד תמיד אני רוצה שתחוו איתי לא רק את היופי, ולא שתרוצו לקנות, אלא תחוו איתי את הקשיים ואז תחליטו. תחליטו אם אתן רוצות לקנות. אז טוב, מלא חפרתי לכן, אבל הייתי חייבת להגיד את זה. ובואו נעבור לסרטון, ואני רוצה גם שתראו כמה אני מתעצבנת שם כשיושבת מולי לקוחה שמשלמת כסף, וכמה אני מתעסקת עם זה. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אתן רואות בנות, אני, מה שאני עושה, אני עושה לכן אחד הלקוחה שתוכלו לראות, ותחזיקו לי אצבעות כי אני משתגעת מהלכלוך הזה. אוקיי, רינה תביא לי את היד. אז ככה, לא, אני, תקשיבו, אני תופסת קריזה עם זה. זה יפה, זה נחמד, כמו שאמרתי לכם, אבל יש בזה טריקי כזה.